שלום לכם. הפרק היום הוא בעצם חלק ב' מתוך טרילוגיה. טרילוגיה זה יצירה שמורכבת מ3 חלקים. 1, 2, 3. מסתר שחר! אתה הבטחת שלא יהיו יותר פרקי המשך, לא הבטחת לי? מבחינת העלילה שלך אין המשך מהפרק של אתמול. לא, אין, אז מה זה הפרק הזה? זה המשכון של משהו שהיה אתמול. והפרק של היום, מה הוא? ידידי, אני מבטיח לך אישית שלעלילה שלך לא יהיה המשך על אחריותי. תודה, רוברט. מסך לבן! אבל שימו לב, ההמשך הוא רק בעלילה שלנו. בעלילה של גרי, כמו בפרק א' ובפרק ב', אין המשך. היא תתחיל ותיגמר היום. אז זה לא מכם שבחרו להתחיל דווקא מהפרק הזה, הנה תקציר של מה שקרה בפרק האחרון. יש לקופי דמות חדשה בעונה הזאת, שף, מני פירה. את לא מבינה איזה אוכל את לא הולכת לאכול. הוא נתן מנה שהיא קצת חוצפנית. לא נותנת לאף אחד לאכול אותה, רק ללקק אותה. ממש ללקק אותו. ללקק אותו. אתם קולטים את ההצלחה של מני? אין בית בישראל שלא מכיר אותו. יו! יש לי רעיון דיבילי שזה משהו. נכון, יש הרבה תוכניות בישול בטלוויזיה? נו. אז אולי... אתה לא באמת חושב שנעשה למני תוכנית בישול משלו. רעיון גאוני. ככה אנחנו נוכל לנצל את ההצלחה של מני לטובת כולנו. איך זה קשור אלינו? אנחנו נהיה להקת החימום של התוכנית, ואני אוכל לעשות סטיגדיש אחרי כל בדיחה. אנחנו נרכב על גל ההצלחה שלו. עודד, אתה מבריק היום. מהפרק? מי ייתן לנו תוכנית טלוויזיה? תוכנית טלוויזיה זה תקציבי עתק. אז לא צריך טלוויזיה, אפשר לעשות את זה באינטרנט. יפה, לפתיח. לא כל כך יפה, אני יודע. ויש אותה מרק פה וקוראים עבירה לא שום מיועד. אבל הם ביקשו ממש יפה, לא נעים כצורף. כאלה שחומים בגדול, וכל פעם מחדש הם לומדים את הכל. אז בואו נרמת ציבור, שאלה כאשר לרחתון. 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 זהו. עכשיו, אפשר להתחיל עם העלילה שלי? פרקי המשך הם עושים לי! שטויות! אפילו זמן השירותים לא היה ללכת, פרקי המשך. איזה למה מה זה הריח הזה? מה זה? לא השתמשת במתאר אוויר? מה זה? מה זה? לא, סליחה, לא היי ולא ביי, חבר, יש לך טעות, זה בטח לאולפן ליד שם התחילו לצלם משהו חדש, זה לא לפה, זה טעות. טעות? יש לי לשלוח לגרי מנדלבאום? לגרי? מי זה? לא יודע, רק שליח. אתה יודע אם הגרי הזה צריך להגיע? אולי. אתה חושב שתוכל להעביר לו את זה? טוב, נראה לי. אני דיברתי. ישראל פולמן. בבקשה. תודה. מי זה? אני לא יודע, אבל כתוב שם פתק לגרי. יש פתק. טוב, זה נראה קטן מדי בשביל להיות מכתב מהמילואים או מעורך דין, אז נראה לי שזה... אני גרי דרך אגב. וואלה. לגרי מנדלבאום באהבה? אולי זה מאשתך. אשתי, הצחקת אותי. יש יותר סבירות שזה מאחותך מאשר מאשתי. לא שאני טוען ש... אבל שפרה, פרחים, לי. אם שפרה הדבר שנתה שולחת לי פרחים, אתה מצרפת איזה רשימה לסופר. פרחים אני אומר. שפרה הייתה שולחת שליח עם רשימה לסופר, נקודה. כי ככה אשתי. פרש, אקסייטינג. יש לך אולי איזה טיפ קטן לשליח? כן, בטח. מה יש? למה לא נתת עבודה? תקבל טיפ. אף פעם אל תשתה מים אחרי שאכלת אבטיח. זה עושה בלגן. אתה תודה לי אחר כך. מה זה? מה זה? מי זה יכול להיות? להקק אותה עם מני. שלום, וברוכים הבאים לתוכנית שלנו. היום יהיו לנו המון הפתעות, פשוט ללקק אותם. אבל לפני שנתחיל ללקק, אני רוצה להציג בפניכם את להקת הבית שלנו. הם חמודים, הם מתוקים, פשוט ללקק אותם. הפיג'מות! היום יש לי בתוכנית אורחת מאוד חשובה. אישה יפה, עוצרת, קוצרת, יוצרת, בחיוב. ימית סול,
היי, שלום. ללהק אותם. ימית, את במקור מירושלים, נכון. שזה מתחבר לנו למנה שאנחנו נכין כאן היום בתוכנית. אנחנו נכין מרק כרטיס... כירושלמי עם פטריות כמהים, בואי אחריי למטבח, אבל ונרבה לישיבה. כן, למנה הזו אנחנו צריכים חצי קילו ארטישוק ירושלמי, בצל לבן, תפוחי אדמה, אפשר בקיצור להגיד תפחה. ראש אחד של שום, יש לנו פה לימון כבוש, ג'ינג'ר הל ובהרת, וגלולת הכותרת שלנו זה פטריות כמהים. ימית, לפני שאני מתחיל לקצוץ את השום, אני רוצה שתספרי לי קצת על עצמך. יש לי תואר שני בפסיכולוגיה קלינית. זה משהו שאפשר ללקק אותו? לא. אז זה לא מעניין אותי, אני מאוד מאוד מצטער. לפני שנתחיל לעבוד עם כל הפרודוקטים האלה, אנחנו נעבור ונשמע כמה צלילים מלהקת הבית שלנו, הפיג'מות. בוקר קמתי, לקחתי ניגן, בערב לקחתי פירה, בלילה עשיתי לקק חביתה, בבוקר לקחתי צומח. כיוון שלקחתי אני את העוגה, אז לקחתי לקק גם אתה. אני מתפנק, ועשיתי לקק. מלקקים בעוגה, מלקקים גם פילה, כי בלי לקק זה בכלל לא שווה. כי אתה תלקק, ואני לקק, כל אחד מלקק, אז הוא מתחנק. וכולנו רוצים להילקק. תלקק אותו. פרחים, אני לא מבין. טוב, אין ברירה. על החיים ועל המוות. לא שיפי. תגידי, יש מצב ששלחתי פרחים? לא. אני לא יודע, כי אני לא יודע אני לא יודע כן. רגע, יש פה לקוח. לא, הוא לא אמר הוא אמר לקוח. הוא לא אמר הוא אמר יש פה לקוח. אני חייב לסיים. כן, בסדר. הוא אמר, נדבר על זה כבר. כן. ביי. אני יודע. ביי. מה זה? נראה לי סטייק וצ'יפס. זה עדיין חם. מה? אבל ממי זה? סיכוי שאני אגיד לך. שנייה. אתה רעב? אתה רוצה משהו? אתה צמא? אתה רוצה לשתות משהו? לא, אסור לשתות אחרי אבטיח. בסדר, הבנתי. אתה צודק, אתה פגוע, לא קיבלת ממני כסף. אבל זה לא שלא לתת לך, פשוט אין לי. מה, לא הייתי נותן לך מה היה לי? הייתי נותן לך, אתה יודע, אבל פשוט אתה רואה מה מצבי. בוא אני אתן לך משהו לאכול, אתה רעב? טוב, והנה קניקייה, הריח של סטייק והמר. הנה, בבקשה, נקניקייה, הנה, בבקשה. טרי. חדש, סופרש פרחים, זה הבוקר הכנו, רק בעדינות, הנה, בבקשה, נקניקייה. עכשיו רק תגיד לי ממי זה. אני יכול לגלות לך שזה ממישהי. ממישהי? כן, אוקיי, יופי, אבל ממי? בשביל זה תצטרך להתאמץ יותר. כן, תראה לך שנקניקייה מפימו. טעם אלוהי, תקשיבו, לי יש תואר שני בפסיכולוגיה קלינית, כשאני אומרת לכם שהמרק הזה הוא משהו, המרק הזה משהו. ללקק אותו. המאני הזה באמת שף מעולה, לא כמו כל הסלבים האלה שמתפרסמים בן לילה. הם לא מאמינים. מה, באולפן ליד מצלמים משהו עם צופית גרנט? מה? לא? כן? לא חשוב! תראו מה קורה באינטרנט, כל הרשת כמעט קורסת מרוב צפיות. וואו! מה זה 300,000 צפיות בשעתיים? קראת לפחות חלק מהטוקבקים? כולם כבר רוצים לראות את תוכנית מספר 2. 25,000 איש אהבו את זה. רק אחת שלא אהבה. דנה קורל פריד.
מה? לא הראו אותי כמעט בתוכנית. באים לעשות את התוכנית? טוב, באופן סופי אני יכול להגיד בוודאות שהשולחת המסתורית זאת לא שפרה, וישנתי עליה במקלחת. היי גרי. היי. מה קרה? אתה נראה מוטרד. לא מוטרד, מה מוטרד? יש לי סיבה להיות מוטרד, הרי חיי הם דבש ניגר, כמי נהר, כמי נהר. היי גרי, יש לך משלוח. עוד פעם! מה עכשיו? גרי טיפ. עזבי אין טעם. לגרגר היקר זו שוב אני. מה זה? ממי זה? וואי, איזה שעון הוא יקר! מי זאת ששולחת לי את כל הדברים האלה? מה אתה מנסה להסתיר גרי? אני לא מנסה להסתיר שום דבר, אני אומר שיש מישהו שאני לא יודע איך קוראים לו ששולחת לי דברים. אני אגיד לך איך קוראים לה. את יודעת איך קוראים לה? מה? נו, מהאהבת, חס ושלום, מהאהבת. אני מהאהבת? למה שמישהי תאהב אותי? תראי אותי. מה, אני? מה? אותי? זה נשמע לך הגיוני? לא מעניין אותי איך זה נשמע לי, אותי יותר מעניין איך זה יישמע לשפרה. לשפרה לא חייב להישמע כלום, היא לא צריכה לשמוע כלום, שפרה. יפים, הפרחים ירוקים כאלה. דנה! כאן את באה? כן, כבר, כן. בוס, איזה שעון! עכשיו אני מבין למה אתה אף פעם לא משלם לי משכורת בזמן. זה לא אני קניתי אותה, זה לא ממני. יש לו מאהבת אלמונימית. דנה! טוב, זה הולך ומסתבך, מסך שחור! מה? מה? מה אתם רוצים ממני עכשיו? מה? לאן הראש הקרימינלי שלכם רוצה לקחת אותי? למה להעליל עליי עלילת שווה נח? למה? להפקק אותה עם זמני שלום לכם, מלקקים ומלקקות יקרים. איתי באולפן כמו תמיד להקת הבית, הפיג'מות. קודם כל אני רוצה להודות לכם על הפרגון, על התמיכה. למעשה בלי האהבה שלכם אני כבר מזמן הייתי ביער בן שמן מחפש פטריות ומלקט אותן. תגידי! מה קרה מודד? למה אין טוב? עפו לי המקלות. סטייל, איתי באולפן אורחת יקרה, היא כוכבת ילדים, צעירה בהתאהבות, הגברת דנה פרידה. איזה מתוקה, פשוט לזקק אותך. במהלך הפרסומות את תספרי לי על עצמך, אבל עכשיו בואי ניגש למטבח. היום אנחנו נכין מתכון שאפשר פשוט ללקק אותו עוד לפני שמכינים אותו, שהוא כל כך מתוק כבר מבעוד מועד. בשביל המנה אנחנו צריכים 3 כוסות של קמח, כוס שמן זית, ג'ינג'ר, כמון, פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, ציפורן חודרנית, בהרת! וכל שאר המרכיבים האלה אנחנו מערבבים את הכל לכדי תערובת אחידה. יש לך פה גם תמר מג'הול, אם את רוצה להמשיך את המנה. נכניס לתנור לבערך כ-20 דקות. ואז מלקקים אותם. כן, אבל בזהירות, למה זה יוצא חם התנור, זה חם. בינתיים, בזמן שאנחנו כאן מחכים ומבשלים, בואו נעבור ונשמע שיר של להקת הפיג'מות, שיר שנכתב במיוחד לתוכנית שלי. איפה הכפיים שלי? הוא סגול ועגול ורח מבפנים החציל. הוא ספוג בשמנים ירובו מתגנים. וריבת החציל מוצקה כדחליל. וריבת החציל. זהו עסק מגזיל. וריבת החציל. זה דבר מיותר. וריבת החציל. להחרים החציל. הטוען לא יודע ואולי החביב הוא יקיא את נפשו, הוא יצחק זה מגזיל. ומחליט קישורים על מטר עולה. החציל, שלום. שלום. סליחה רגע. מותר לי, אני רוצה שנייה איזה רגע פרטי לבד עם המסך השחור, אם זה לא מפריע לך. לא, תפאדל. מסך שחור, מסך שחור! נחמד מאוד מצדכם, בחירתה של סופי עשיתם לי. תגידו מה, אתם נורמליים? מה אתם זורקים עליי את סופית? בחורה יפה, חכמה, מצליחה, ואשת מאמן מצליח וחכם בזכות עצמו, כשבצד השני יש לי את שפרה. אז אתם אומרים לעצמכם,
בוא נראה אותו מתמודד עם ההתלבטות. ני. אבל מה שאתם לא מבינים זה שמבחינתי אין התלבטות בכלל, כי אני יודע במי אני בוחר. במי? בשפרה! כן, עכשיו אתם עושים, למה? אני אסביר לכם למה. קודם כל, כי אני מפחד משפרה. אם תשמע את זה, תעשה ממני סושי, לא בעיה בין זה לבצע. ושני, שפרה אני רגיל כבר, השיגעון שלה מוכר לי, אני אמרתי לחיות איתו, וזה מה יש. ואצל צופית, אני לא יודע מה היא יכולה לעשות, לא מכיר אותה. זה פחד מהלא נודע שהוא הרבה יותר מפחיד מהנורא מכל. הבנתם את הרעיון? אז למרות המתיקות של הצופית הזאת, אני חוזר עכשיו להמבורגרים, לסגור איתה את הרומן הזהיר הזה. אוקיי. ביי. ביי. העוגיות האלה כל כך טעימות. אבל תאכלו לאט שלא ייגמר לנו. תשמעו, בינתיים כל מתכון שלו היה יותר טוב מהשני. מה, גם השני היה טעים. אתם לא מאמינים. מה קרה? מתפתח רומן בין גרי לצופית גרנט? מה? לא? מאיפה אני? לא. אולי. לא. לא חשוב. אתם לא מאמינים כמה צפיות יעלו זה באינטרנט. היה זה מקודם פרומו בגיא פינס. נו, תדליקו טלוויזיה, בואו נראה את זה. שלום לכם, אנחנו ערב שוב עם הכוכב העולה החדש שלנו, המלקק הלאומי מני פירש, תוכנית הבישול האינטרנטית שלו זוכה להצלחה מדהימה. האמת, ניסיתי בעצמי בבית, הכנתי את המתכון האחרון שלו, אנה ודוד, הילדים שלי, היו מאושרים. שנמות תקברו אותנו בקווי ראשון לציון. לא, מה קרה? מה אסור לשיר שירים שמחים? מה יש? מה זה כל האווירה הזאת שיש כאן, וריח קצת שונה, וגם אתה נראה קצת שונה. דנה, הכל פה זה the same old seat. סליחה, שום דבר לא השתנה. כן, חולצה לבנה? דנה, זו לא חולצה מיוחדת, סליחה. כל החולצות האפורות שלי התחילו כלבנות, ועם הזמן הם התייצבו על אפור. זאת פשוט עדיין לא הבשילה, זה הכל. זה קשור לזאת ששלחה חשב ופחים, גרי? דנה, תני לעבוד בשקט, בסדר? תעבוד? אין שום בעיה. הגיע הזמן שתעבוד בזה. בסדר, צריכים אולי עוד משהו, מיץ ירוק, מיץ כחול. גבי, אני רואה שמלא פה היום. כן, קצת. בוס, מה קרה לחולצה שלך? היא צלחלחה בלבן. מה זה? יש פה אווירה נעימה. חבר'ה, די, אל תפריעו לי, בסדר? תרדו לחזרה שלכם. אתם בפיג'מות, נכון? כן, אנחנו פיג'מה. מה, אתם מזהים אותנו? כן, אתם הלהקה של השף מני פירה. הוא משהו. תמסרו לו שאנחנו אוהבים אותו, ושהוא מתק לי לתק אותו. ואיך השירים שלנו? עזבי את השירים, המתכונים, משהו. כן, אבל המוזיקה היא כזה מוסיפה, לא? אני, במקום הלהקה, הייתי מוסיפה מתכונים. מני הוא משהו, אמא שלי קרואה עליו. טוב, יאללה, סליחה, חבר'ה, די. אני לא רוצה לדעת מה קורה בעלילה בהמשכים שלכם. אתם לא תשברו אותי בכוח לעלילה המתוננת שלכם. העלילה שלי מסתיימת היום, וזהו. רדו לחזרה שלכם, לא רוצה לראות אתכם פה, די. מה זה? מה אתם מסתכלים עליי ככה? אני לא... אתם לא מבינים איזו הצלחה מטורפת יש לתוכנית הזאת. אין, פשוט אוהב אותו. וזה תפס, לי להקיק אותו הזה. כן, אני אומרת לכם, עוד תוכנית אחת כזו, וכבר אי אפשר יהיה להתעלם מהתופעה. בסוף התוכנית האינטרנטית הזאת תהפוך להיות תוכנית בשידור חי בערוצים המסחריים. תגידו, מסחרי ומסחרה זה אותו דבר או היינו הך? אני רק חושב כל הזמן את מי מה אני ארח בתוכנית הבאה. תנסי עם המגדל. אולי צופית גרנט? אני שמח מאוד לראות אותך. אני רואה שאתה מעט בוהק. לא, איזה בוהק, זה, סתם ניקיתי, סידרתי פה קצת, סתם זרקתי לעצמי חולצה. תבין מה קרה לי עכשיו, הלכתי לעירייה לשלם את הארנונה, ואז הפקידה אומרת לי, תגיד לי, אתה לא אילון מהפיג'מות? ואני אומר לה, כן. ואז היא אומרת, תמסור למני פירה שאני חולה עליו ללקק אותו. ואז היא ויתרה לי על אחד. תגידי, את לא צופית אלישיב גרנט? כבר לא אלישיב. ואתה? אתה לא אילן מהפיג'מה? כן, תשמע, אם אתה כבר בקשר עם מני פירה, אז הוא אחלה שף. אני חושבת שהוא חייב תוכנית בפריים טיים. תגיד לו שמחר יש לי פגישה עם מנכ"ל ששת, ואני יכולה לזרוק שם מילה. צופית מכירה אותי. מתנצל, הוא פשוט לא יוצא הרבה אז. איזה דרמה, אה? איזה מתח. אני בצפור לדעת מה קורה בסצנה הבאה שלי כדי לדעת מה החלטתי. שפרה או צופית? שופית או ציפרה?
שפרה. שלום לכם וליקוק טוב לכם, אנחנו בתוכנית השלישית שלי לקק אותו, ואיתנו באולפן, כמו תמיד, הם מתוקים, הם נפלאים לי לקק אותם להקת הפיג'מות. האורח הראשון שלי הוא איש עם מבטא. אני שמח לארח את יושב ראש האגודה לתרבות הדיור, נג'י ג'קסון. לא נכון. נג'י קומרודין ג'קסון. לא הרבה יודעים, אבל קומרדין זה בעצם משמש מיובש, זה מה שנקרא לדר. נג'י, אתה תשב פה בזמן שאני אלך למטבח ואכין לך שקשוקה תרד. המרכיבים לשקשוקה תרד מאוד פשוטים, כמובן תרד. תרד ששטפנו אותו וליקקנו אותו מבעוד מועד כמו פופאי בזמן שאולי בלכה לפילאטיס עם כדור בראש. יש לנו פה עגבניות, יש לנו פה פטריות, יש לנו פה ביצים, כמון, קורקום, אגוז מגנזיום, ראש שום, ראש עיריית באר שבע, מר, לא ללקק אותו כי הוא מר. וזהו, אלה כל המצרכים. אנחנו נעבור ונשמע שיר של להקת הפיג'מות. לא ללקק את החיות, זה ממש לא נקיות, לא ללקק את החיות, ללקק את החיות, לא ללקק את החיות, לקקו הסוכריות, זה מתנים פחות, ללקק את החיות, אל תלקק את הפרה, אולי מזיעה. אם לא בא ליקוק הזה, אז בא ליקוק הבא. מדובר בתופעה שפשוט אין לה שום הסבר הגיוני. מסתבר שההמונים לא רק ליקקו, אלא עשו גם לייק. טוב, זאת בדיחה לא ממש טובה, אבל זה לא אני כותב טקסט. מתנצל. אתם לא מאמינים! נתן, מה קורה ברכב? טירוף מוחלט, זה כאילו אין יותר מתכונים בעולם, חוץ מהמתכונים של מני. מוני! הלו? שלום, מדבר אבי צביר, מנכ"ל שידורי ששת. הגעתי למני פירה. אבי צביר, מנכ"ל שידורי ששת? כן, אני מחפש את רגע. אתה המרגן שלו? פרדי נייס טו צ'אנל 2, איך אני יכול לעזור לך? אתה המרגן? אבי צביר, מנכ"ל ערוץ 2. חכה רגע. תגידי לי בבקשה את עזי עזר ותודי לו שיפסיק להתנהג כמו ילד ושילמד מהאח הגדול שלו ערב. ותעלי על הקו איתי סידר למולדת. החוזה זה הערת שוליים שלא מקובלת עליי. כן, אבי. כן. תשמע, בקשר לתוכנית לקק אותה עם מני פירה, אני מאוד אשמח שניפגש. אני מבין שאנחנו מדברים על תוכנית פריים טיים בערוץ 2. בדיוק. צריך לעדכן את שותפיי. חכה רגע. הוא מדבר על תוכנית פריים טיים בערוץ 2. והמועמדים בקטגוריית ריאקשן השנה הם אילן רוזנפלד, ימית זול, דנה פריבר, עודד פז ויובל סגה. יש לנו רק תנאי אחד. שאנחנו נוכל להתגמש על הכל. לא על זה. זה ממש לא. התוכנית היא רק למני פירה. אנחנו לא מוצאים בה את הקטגוריה. יש לנו פרק המשך, נשלוח כלים בפרק הבא. אוי, איזה כיף זה פרקים בהמשכים. לא חייבים לשלוח כלים. רגע, לא, שנייה, מה קורה פה? למה זה פרק? הסיפור שלי לא נגמר עוד, שנייה, רגע. מסך שחור! זה ממש באמצע עלילה, זה חם. זה נגמר. גם הם סיימו לצלם באולפן. כן, אבל עומדים, איזה שטויות, איך תאפס את זה בלי פרק המשך? סופר, היי, מה, את הולכת? רגע, לא... הולכת? בטח שאני הולכת, מה קרה לך? הפרק נגמר. כן, הפרק נגמר, אבל הסיפור לא... גרי, תגיד, נראה לך שהייתי משתתפת בך? הייתי יודעת מה אני הולכת לעשות? עכשיו אנחנו נעבור לפספוסים. רגע, אני רק רציתי לומר... למה? שזו שאלה לגיטימית. מישהי שהרבה שנים. דנה פרידר. היי. דורון, שיעור שחמט, שיעור בדמינגטון ופילאטיס. כל הסיפור הזה... בהת,
וגלולת הכותרת שלנו זה פטריות כמהים. את הפטריות...